היי יפות שלי, מה שלומכם? וכיף שחזרתם לצפות בעוד סרטון חדש שעלה לערוץ. כן, אתם רואים נכון, אני ברקע החדש שלי, בסטודיו החדש שלי, כל מי שצפה אתמול בוולוג נוקה שלי, יודע שצילמתי לכם סרטון ראשון בסטודיו החדש. אני ממש עפה עליו, אני מאוד אוהבת את הרקע החדש, ואני אוהבת את הנורות מאחורה, ואני מכינה לכם עוד מלא מלא הפתעות לסרטונים הבאים, אז אני סופר מתרגשת להתחיל לצלם לכם את הסרטון הראשון בסטודיו החדש. אז אם אתם רוצים לראות מה הפעם במורן מאוהבת, כל המוצרים שהתאהבתי בהם בחודש, אפילו חודשיים האחרונים, אז תמשיכו לצפות. אז הדבר הראשון שהתאהבתי בו ממש בתקופה האחרונה, ואני בעצם מתאהבת בו כל פעם בתקופה הזאת בשנה, גם בשנה שעברה קיבלתי את הלוח שנה, הקלנדר המושלם הזה של אוקסיטן, והתאהבתי בו ביג טיים. הנה אני אשים אותו לפני הפרצוף שלי ואני אראה לכם איך הוא נראה. כן, אז זה הקלנדר החדש של אוקסיטן, שהם בעצם כל שנה מוציאים בתקופה הזאת שלפני הקריסמס. יש בו מלא מלא חלונות קטנים כאלו שאת חלקם כבר פתחתי. בעצם מתחילים לפתוח אותם מהראשון לחודש. 24 ימים, שבכל יום אתן בעצם פותחות לכן גיפט חדש, מתנה חדשה מלוקסיטן, איזשהו מוצר מוקטן, איזושהי הפתעה מוקטנת, מכל טווח המוצרים הגדול והמהמם והמאוד מאוד מוצלח של לוקסיטן. בואו בהזדמנות זו נפתח ביחד את זה של השישי לחודש, שזה היום. כן, שמרתי אותו במיוחד בשביל הסרטון. יש לי פה קרים הנד קרים, קרם מסדרת פיובין פלורה. אז זה הקרם צ'יק הקטן צ'יק שיצא מהלוח שנה של אוקסיטן. הקרם הזה ילך לתיק שלי, אחד מהתיקים שלי, שתמיד זרוקים בהם הקרמים של אוקסיטן. וואו, יש לו ניחוח מעולה. אני לא מכירה את הניחוח של הסדרה הזו. כל יום אני עושה מין טקס של פתיחה כזה של אותו היום, יחד איתכן בסנאפצ'אט, ואתן יכולות לראות מה מתחבא באותו היום בקלנדר הזה של אוקסיטן. המחיר שלו הוא 229 שקלים, ניתן לרכוש אותו או באתר של אוקסיטן או באחת מהחנויות שלהם. כמובן, כל רשימת החנויות גם היא נמצאת באתר של אוקסיטן. הדבר הבא שרציתי להראות לכן, שגרם לי להתאהב בו ברגע שפתחתי את האריזה, ברגע שקיבלתי את האריזה ופתחתי אותו, זה בעצם הערכת קונטור המושלמת הזו של לוריאל. שמיד אני אסביר לכם עליהם, ההיילייט שלה נמצא פה ופה, זו בעצם ערכת קונטור להערות ולהצללות רטובות, כן, רטובות, והיא הראשונה מסוגה שנמכרת בפארמים. עד עכשיו, כל המותגים שהם דרגסטור שנמכרים בפארמים, ייצרו אך ורק פלטות להצללות והערות יבשות. אבל אפשר ואפילו רצוי לייצר גם הערות והצללות רטובות, שיוצרות תחושה מאוד מאוד מקצועית ומפוסלת לפנים, ולוריאל היו הראשונים להבין את זה מכל המותגים שנמכרים בעצם בפארמים. אז אני ממש מבסוטית מהעניין, קודם כל כי היא מאוד מאוד איכותית, ההערה וההצללה מאוד מאוד קרמית, קל מאוד לטשטש אותה על הפנים, הגוון הוא גוון מאוד טוב, זה מגיע בכמה גוונים, יש גוון כזה שהוא light to medium, יש גוון גם לקריאות יותר, באמת מאוד מאוד מוצלח. עכשיו, השוס הגדול, חוץ מזה בעצם שזו הפלטת הערות והצללות הרטובה היחידה שנמכרת בפארמים, זה שגם יש לה מוצר משלים שנקרא בלש סקלפט, זה ה-infallible סקלפט וזה הבלש סקלפט, וזה בעצם סומק מפסל שבא להשלים את אותה פעולה של הצללות והערות שעשינו עם הפלטה. יש כאן גוון מאוד מאוד יפה של הערה, ההיילייטר שלנו בעצם. פשוט מהמם, יודעת מה, אני אניח אותו ככה על הפנים ויהיה הרבה יותר פשוט להדגים את זה. וגם סומק מושלם בשני גוונים. בקיצור, אתן הכי מסודרות אם אתן קונות את הערכה הזאת, שגם מגיעה עם המייקאפ המעולה של לוריאל שנקרא Infallible Matte, שהופיע פה בכל כך הרבה סרטונים בערוץ שלי, אחד מהם שיפרתי את מעיין הצופה שלי. בקיצור, מייקאפ מושלם מושלם מושלם. אז כל מי שקונה שניים מתוך המוצרים הללו, מקבלת גם את המברשת הזאת של לוריאל במתנה. אז יש מלא מבצעים, אז באמת שווה לכן לבדוק את ערכת קונטור החדשה הזאת, וזה באמת יכולה להיות הזדמנות טובה לעשות לכן סרטון הדרכה על הערות והצללות רטובות. יבשות כבר עשיתי, אולי כדאי גם שאני אעשה לכן רטובות.
בכל מקרה, אם אתן מעוניינות, תרשמו לי פה בתיבת המידע מתחת לסרטון. אז זה היה עוד דבר שהתאהבתי בו בחודש האחרון. הדבר הבא שאני הולכת להראות לכם, זה כמה מוצרים שנכנסו לשגרת האיפור שלי בזמן האחרון, ואני פשוט מאוהבת בהם. אז קודם כל אני רוצה להתחיל מהמייקאפ שעליי, מהפאונדיישן, שזה מייקאפ חדש של הפררי, שהושק עכשיו בארץ, שאני גאה להגיד שהייתי חלק מאוד פעיל בהשקה שלו פה בארץ, באמת הייתי שותפה לעניין הזה. אז כל מי שתיכנס לראות את הוולוג נוקה 4-5 שהעליתי ביומיים האחרונים, תוכל לראות איך בעצם הייתי חלק, ובאיזה אופן הייתי חלק מהשקה של המייקאפ המושלם הזה, של המותג המושלם הזה שנקרא לפררי. לפררי זה מותג שוויצרי, שמייצר מוצרי יוקרה בתחום הטיפוח וגם בתחום האיפור. המייקאפ הזה זה מייקאפ שנקרא דרמו קוויאר, בגלל שהוא בעצם מכיל תמצית של קוויאר. מה שאותה תמצית של קוויאר עושה על הפנים שלנו זה פשוט ליפטינג מטורף, היא מחליקה את כל הקמטוטים והפנים שלנו נראות כאילו אנחנו צעירות בלפחות 5 שנים. זה מייקאפ שהוא מעולה לאור בוגר, זאת אומרת כל מי שעברה את גיל 30, לדעתי חייבת, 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 בטח ובטח המבוגרות יותר, לרכוש לעצמן את המייקאפ המהמם הזה. הוא מגיע גם עם קונסילר למעלה, כן, ממש כאן, אז זה 2 באחד, קונסילר מהמם, מהמם, אז כל מי שצריכה חיזוק, או באמת יש לה כתמים קצת יותר רציניים, או כאויות קצת יותר רציניות שהיא רוצה להסתיר, יכולה להשתמש בקונסילר הזה. כרגע הוא נמכר באפריל, במחיר מיוחד לכבוד ההשקה, שזה נדמה לי 700 ומשהו, 800 שקלים, אל תתפסו אותי במילה, במקום 1400 שקלים, כן, זה ממש לא לכל אחת ולא לכל כיס, אבל כל מי שבאמת מחפשת לעצמה מייקאפ שאין שני לו, שגם מחליק את הכל וגם מטפח תוך כדי בעצם שהוא מונח לנו על הפנים, אז אני ממש ממליצה לה בחום. עוד 2 מוצרים שנכנסו לשגרת האיפור שלי באופן קבוע ואני ממש מאוהבת בהם, זה קונסילרים חדשים. ומי שעוקבת אחריי הרבה זמן בערוץ יודעת כמה קשה לי למצוא קונסילר טוב. כן, יש לי כאויות מתחת לעיניים, כן, זה מאוד מפריע לי. ומאוד מאוד קשה לי למצוא קונסילרים. אז 2 קונסילרים שאני ממש ממש מרוצה מהם לאחרונה, זה הקונסילר שכרגע נמצא עליי, וזה הקונסילר שנקרא Fusion Corrector Ultimate Cover של עדה לזורגן. הוא מחזיק מעמד כל היום, הוא נותן גימור מט מתחת לעיניים, לא צריך לפדר אותו בקושי, כאילו אם בכלל, בטח לא בתקופה הזאת בשנה, הוא נותן כיסוי מאוד גבוה, ובקיצור, קונסילר מוש מוש מושלם. הוא מגיע עם אפליקטור כזה, שממש נוח להניח אותו. כן אפשר להסתיר איתו גם פצעונים. עוד קונסילר שאני מטורפת עליו זה הרדיאנס ריביל קונסילר של בורז'ואה, שגם הוא מבחינתי באותה דרגה מכסה לי את כל מה שצריך לחסות לי מתחת לעיניים. גם הוא מגיע עם אפליקטור דומה, כמו מין אפליקטור גלוס כזה. גם הוא מצוין, מסתיר את הקרויות, שניהם בגוון שהוא טיפלה צהבהב קטמטם, אז ממש טוב טובים להסתרת הקריאות מתחת לעיניים, ה-03 בכל מקרה. אז שניהם נכנסו לי לשגרת האיפור ומשניהם אני מאוד מאוד מרוצה, ושניהם אני בעצם מאוהבת. עוד כמה דברים שנכנסו לשגרת האיפור שלי שאני רוצה להמליץ לכן עליהם, זה כל הליקוויד ליפסטיקים למיניהם. מה שיש עליי זה 2 חדשים של פלורמר. בכלל פלורמר הוציאו ליקוויד ליפסטיקים, סדרה ממש ממש מוצלחת. הם יחסית עמידים על השפתיים, אני יכולה לשתות איתם חופשי, כשאני אוכלת הם טיפה יורדים, אבל הם לא נמרחים. אני אראה לכם 2 גוונים שממש אהבתי וכרגע שילבתי ביניהם. הם נקראים דרך אגב סילק מט. גוון אחד הוא 07, שהוא אדום, אדום ממש הוא true red כזה, זה מה שנמצא עליי. ומעליו שמתי במרכז השפה העליונה והתחתונה, ממש על רוב השפה חוץ מבקצוות, זה הגוון הזה שהוא מין גוון קורל פיץ' כזה, נקרא סנסט, אז אני אראה לכם את 2 הגוונים הללו. בקיצור, מאוהבת, מאוהבת, מאוהבת בהם, ליקוויד מטי מבחינתי זה החיים. עוד אחד שאני מאוד אוהבת, זה האולטרה HD מט ליפ קולור של רבלון, שגם לו יש פורמולה מעולה, וזה עוד גוון שאני מאוד אוהבת, שבחרתי להראות לכן, ולו יש גם ניחוח מושלם, אז הנה. זה הגוון הזה, גם הוא אדום מהמם. עוד בגזרת הליקוויד ליפסטיקים, אז אתן יודעות שאני כבר שנים מאוהבת בליקוויד ליפסטיקים של אופרה. אני רוצה להראות לכם סט חורפי חדש שיצא,
ניסיתי כבר את שלושת הגוונים, בכוונה החזרתי אותם בחזרה בשביל להראות לכם איך הם נראים בתוך הסט. זה סט שנמכר עכשיו במחיר מבצע, והוא מושלם, ואני ממש ממליצה לכל מי שמחפשת כמה גוונים של ליקוויד ליפסטיקים, ולא רוצה ככה לקרוא את הכיס, אבל כן רוצה כמה גוונים של ליקוויד ליפסטיקים שיהיו לה טובים עכשיו לחורף הקרוב. וכמובן הפורמולה של אופרה, היא בעיניי הפורמולה הכי טובה ever, את יכולה לאכול איתם, לשתות איתם, הם לא זזים ולא הולכים לשום מקום. אני אגיד לכם מה הגוון האהוב עליי ביותר מתוך השלוש, וזה בעצם הגוון הסגול הקהה הזה במרכז, מתוך שלושת הגוונים הוא האהוב עליי ביותר, אבל כולם שמישים, אפשר גם לערבב אותם, אני מערבבת הרבה פעמים את זה ואת זה, וזה יוצא מהמם, וכמובן הגוון הזה, שהוא לא פחות ממושלם, ויתאים לכולן, מאוד אוניברסלי, מין ניוד, אבל בגרסה חורפית. אז זו השלישייה שנקראת Vintage Collection, והם נמכרים עכשיו כטריו, באתר גילטי, אני אשים לכם את הקישור פה בתיבת המידע. הדבר הבא שאני מאוהבת בו ורציתי להראות לכן, האייליינר, הליינר השחור שעליי, הוא החדש של אנקום, ואני פשוט מטורפת עליו, זנחתי את כל האייליינרים האחרים שיש לי, ואני כרגע משתמשת רק בו. הוא עמיד, הוא שחור, הוא נראה מהמם, הוא לא עמיד במים, אבל הוא עמיד מאוד במהלך היום. יש לו בעצם מברשת כזו, שהטריק שלה זה שהיא מתקפלת. הנה באופן הזה, אתן רואות? אז בעצם אתן מכירות את זה שכל פעם אתן אומרות, אם רק המברשת אתה יכולה להתעקם ככה שאני אוכל לצייר לי את השפיץ של האייליינר כמו שצריך, אז הנה, לנקום חשבו על זה ותראו איזה דבר גאוני ואדיר. אני חייבת להגיד שהמברשת של האייליינר הזו כל כך טובה, שאפילו בלי לעקם אותה מאוד קל ומאוד נוח לסרטט איתה אייליינר. דרך אגב זה לשני הצדדים. אז אני באופן אישי התאהבתי בו באייליינר הזה, ובאמת אני מניחה רק אותו בזמן האחרון. טוב, אז אחרי סדרה של מוצרי איפור, אני רוצה להמליץ לכם דווקא על מוצר טיפוח, גם הוא של הפררי כמו המייקאפ שהראיתי לכן, וזה נקרא Skin Caviar Essence in Lotion, זה בעצם תחליף לושן, תחליף לחוט לפנים, גם הוא מאותה סדרת סקין קוויאר, יש בו באמת את אותו קוויאר שיש במייקאפ שהראיתי לכם, חוץ מזה יש בו תמציות של כל מיני דברים כמו פירות אקזוטיים ועוד כל מיני דברים שהם ממש אסנס כאילו חיוניים לפנים שלנו לשמור עליהן צעירות, מטופחות, שהאור יהיה לחוטי, זה באמת תחליף שאין שני לו, לא סתם בחרתי להמליץ לכן עליו, זה מוצר שהוא מוצר מאוד מאוד יקרתי, כן אני קיבלתי אותו מתנה, אתן בטוח תגיבו ותרשמו, אני קיבלתי אותו מתנה, זה מוצר שהוא לא זול, הוא עולה 1,400 שקלים לפני מבצעים והנחות, קיבלתי אותו מתנה, אבל לא בגלל זה אני מרגישה צורך לספר לכן עליו, יש עוד הרבה דברים אחרים שאני מקבלת במתנה ולא מגיעים לפה לערוץ, אבל אם באמת אתן בוחרות לקנות לכן מוצר אחד מהסדרה, שבאמת עושה כל כך הרבה דברים טובים לאור ויש לו כל כך הרבה תועלות, לחוט ואנרגיה ולהפוך את הפנים שלכם מדל זה עייפות לערניות וחיוניות, זה באמת המוצר הזה. הדבר הבא שרציתי להראות לכם במורן מאוהבת, זה כמה מברשות חדשות של סיגמה שהזמנתי עכשיו, שהגיעו בדואר. שתיים קיבלתי במתנה, ואז החלטתי שאני פשוט מזמינה את כל הסדרה החדשה של המברשות החדשות שיצאו לסיגמה. זה פשוט מברשות שהם לכל מיני דיטיילס שבעצם יוצרות לנו פתרונות גאוניים ופשוטים לכל מיני דברים שאנחנו משתמשות בהם ועושות אותן יום יום באיפור שלנו, ובאמת סיגמה חשבו עליהם. הן כולן חדשות, אני פתחתי את החבילה היום, היא רק הגיעה לי, אז לא השתמשתי בהם עדיין. אני בטוחה שהן יהיו מצוינות, אני רק רוצה להראות לכם שאני התאהבתי בהם ובחרתי להזמין אותן בגלל אותן פתרונות שהן נותנות, כמו למשל איך לעשות קאט קריס מושלם, אז יש פה מברשת שמייצרת לנו ברגע קאט קריס, יש לנו פה עוד מברשת שמייצרת לנו ברגע אייליינר, כן, כי כמו האייליינר של אנקום, זו מברשת עם ראש כזה מעוקם, ראש מקופף, יש, אני אשתדל להראות לכם את כולם כי מיילו מאבד סבלנות, יש מברשת מניפה כזאת חדשה קטנה שעוזרת לנו לצבוע את הריסים שלנו ובאמת להניח מסקרה מהבסיס, מהשורש. יש כאן עוד מברשת, לייצר
קרים קונטור, הצללות רטובות, שאני הולכת לנסות איך היא תהיה עם הערכת קונטור החדשה של לוריאל. עוד מברשת יהודית לשפתיים שנקראת Precise Lip Line, ועוד מברשת יהודית לשפתיים שנקראת Detailed Lip, שהיא מעוגלת יותר. בקיצור, אני ממש ממליצה לכם לבדוק את המברשות החדשות של סיגמה. אני התאהבתי בכל הסדרה החדשה הזאת ברגע שראיתי אותה. אני חושבת שהיה לי עוד משהו להראות לכם עכשיו, אבל אין ברירה. מיילושקי פשוט החליט להיות אורח קבוע בסרטונים. אז נראה לי שעם המברשות הללו של סיגמה שרציתי לפטפט עליהם קצת יותר ולא כל כך יצא לי, אני פשוט אסיים. ומה שלא הספקתי, ייכנס לסרטון הבא של מורן מאוהבת, או שאני אנסה להכניס לכם את זה בסרטון כזה או אחר. אם אהבתן את הסרטון, אם אהבתן את הרקע החדש, אם אהבתן את הרעיון שאני בכלל נמצאת בסטודיו חדש, ובכלל, אם אתן מעריכות את המאמץ של לצלם עם פוצקי כזה קטן, אוי, חיים שלי, חיים שלי, פה במשכננו החדש, אני אשמח אם תלחצו על הלייק. אם יש לכם שאלה על כל אחד מהדברים או המוצרים שהראיתי בסרטון, תרשמו לי בתגובה פה מתחת לסרטון, אני תמיד משתדלת לענות על שאלות. אל תשכחו לצפות בוולוג נוקה שלי, יש וולוג שעולה כמעט מדי יום, חוץ מבימים שאני בעצם מעלה בהם סרטונים רגילים לערוץ. אז אם אתם רוצים לצפות, אני אשים לכם פה קישור לפלייליסט של הוולוג. אתן יכולות לראות את מאחורי הקלעים של מה שצילמתי פה היום, גם באחד מהוולוג נוקה שעלו במהלך השבוע האחרון, ועוד מלא מלא דברים אחרים. בכל מקרה, נראה לי שעם ההמלצה הזאת ללכת לצפות בוולוג נוקה שלי, אני אסיים את הסרטון. תודה רבה שהייתם איתי, איתנו, כן, בין אם הוא פה ובין אם הוא בצד, אין ספק שזה איתנו. אני אוהבת אתכם מיליונים נשיקות, תודה שצפיתם בי, ועד לסרטון הבא. ביי ביי.